היי, שלום. שלום. אז כאילו תתחילו, תספרו לי קצת מה אתן עושות, איך הגעתם לעולם הזה של הזירו בייסט, על הקבוצה, על המטרות, ומשם נתגלגל, גם נערוך את זה בין לבין, כזה מייסטר. סבבה. בטח. כן. אני רנה, אני הקמתי את הקבוצה והגעתי לזה בצורה הכי עקומה שיש, דרך קבוצת פייסבוק של מוצרי טיפוח תעשייתיים. חיפשתי מתכון למאסקרה ביתית. זה עד היום לא קרה ואני לא ממליצה לאף אחד, אבל עליתי על המון המון חומר מזעזע, שסרטונים של פלסטיקים, כל השטח הזה באוקיינוס שמלא זה, אבל אתה יודע על מה אני מדברת? כן, האי הצף. יש חמישה כאלה. חמישה? כבר? בזמן. הזה שבו גודל צו של צרפת או... חמישה, חמישה כאלה. והניסיון לנקות אותו נכשל. כן? היה ניסיון לנקות אותו עם איזה דבר צף? עדיין יש את קלינאפ, לא נכשל. של ההולנדי. חזר, חזרה לטיפול. חזר, בסדר, זה לגיטימי. פרויקט גדול, זה לגיטימי. אז התחלתי לבקר בקבוצות של חוץ לארץ. הבנתי ששם אפס פסולת זה כבר טרנד. עשיתי מחקר קטן, הבנתי שבארץ אין כלום. לקח לי כמה שבועות להקים את הקבוצה, כי אחרי שישבתי שם כמה זמן, ראיתי שיש שם המון המון מריבות. בדרך כלל זה בנושא של טבעות. אז לקחתי זמן לגבש כללים, הקמתי קבוצה. בערך שנה היינו משהו כמו 200-300 איש, וכשפעם ראשונה כתבו עלינו בתקשורת, זה היה בגלובס, היינו 560. כיום אנחנו 9,000 אני חושבת, והיד עוד נטויה. ומתכננים את כנס אפס פסולת הראשון. אה, מדהים. חבל הזמן. כן. תבואו. יש כבר תאריך? יהיה מגניב. לא, עדיין אין תאריך, אבל כבר יש מרצים מתנדבים. יש לנו מפיקה. יש לנו מפיקה, יש לנו מרצים מתנדבים, יש לנו תוכניות ליריד. יהיו שם בעלי עסקים נורא מגניבים, סדנאות, יהיה כיף. כן, וזה מתוכנן לאוקטובר בערך, נכון? ממש כזה גייסטר. דרך אגב, לדבר חזק, כי זה... אוקיי. אוקטובר! אוקטובר! תמשיכי. אוקיי. כן. מיכל הצטרפה... אז אני הגעתי לאפס פסולת דרך פייסבוק. כאילו, איזה ידיד, כאילו, חבר ילדות פרסם כתבה. לא כתבה, זה סרטון של מישהי שכל הפסולת שלה בארבע שנים נכנסת לצנצנת אחת. אני ראיתי את זה ואמרתי שזה נראה מדהים וגם הכל כל כך אסתטי ופסטורלי וזה, והיא פסיכית ואני לא מבינה איך היא עושה את זה עם ילד שלה ומשוגעת ואני לעולם לא מסוגלת לעשות דבר כזה. זו המחשבה הראשונה שלי. ואז כאילו לאט לאט בשיטותיי ביוטיוב ובכללי נתקלתי בעוד ועוד סרטונים, כאילו גם כשחיפשתי DIY וכאלה וקוסמטיקה טבעית, כי היה לי אכפת להיות כמה שיותר קרוב לדברים טבעיים. אז נתקלתי שוב ושוב במושג אפס פסולת, ואמרתי לעצמי כאילו, יש דברים שאני עושה בלי, שאני יכולה לשנות בחיים שלי בלי להרגיש את זה בכלל. שקיות אני כבר לוקחת איתי לסופר. לעבור לשמפו זה בסדר, זה לא נורא. להחליף למברשת שיניים מבמבוק, זה מה ההבדל? פשוט לקנות במקום אחר. וככל שעשיתי יותר ויותר שינויים, כאילו... כל פעם שעשיתי שינוי כלשהו, זה פשוט כל כך מילא אותי וכל כך שימח אותי, וראיתי כמה זה כיף להרגיש שאני עושה את המינימום האפשרי ואני עושה כל כך הרבה תוך כדי. ופשוט המשכתי לעשות יותר ויותר ולחפש איפה עוד אני אוכל לצמצם ולהתחיל להפריט את הפסולת וללכת עם צנצנות, לקנות בתפזורת ומאז למיכל יש פחות ופחות פסולת ויותר ויותר צנצנות. כמו לכולנו בעצם. כן, אפשר לקרוא לנו אנשי הצנצנות. תמיד יש מה לעשות עם צנצנות. בקבוצה יש שרשור מיוחד מדי פעם, והוא מאוד מאוד פופולרי. מאות אנשים תמיד מוסרים צנצנות, מחפשים צנצנות בגדלים כאלה ואחרים. נהדר. זהו, ואז כאילו, אחרי שממש נכנסתי לזה והבנתי שזה משהו שממש מעניין אותי לחקור ולראות איך הוא משפיע עליי, חיפשתי ממש מידע בארץ, ובהתחלה לא הייתה קבוצה בעברית, והיה רק באנגלית, וחיפשתי אחרי כמה חודשים שוב פעם, ועדיין לא הייתה, ואחרי כמה חודשים חיפשתי שוב פעם, ופתאום הייתה. אז התחברתי אליה, כאילו הצטרפתי אליה, ו... מאז השאר היסטוריה כזה. כן, אחרי לא הרבה זמן, בגלל שכאילו הייתי כל כך בתוך זה כבר, אז היה לי המון מה לשתף, והמון מה להגיב, והמון מה לספר, ולשאול שאלות, הייתי נורא, זה נורא בער בי, ואירנה ראתה את זה בקבוצה, אז היא שאלה אותי אם בא לי להצטרף, והיא
הצטרפתי בקט. בתור אדמינית. אז ומאז נהיה לו ביחד. והיא תורמת המון לקבוצה. תודה. אני? אז אני הכרתי את אירנה דרך, זהו, ממש בהתחלה גם, נכון? כשהיו איזה 400 אנשים כזה, אבל את כבר היית מנהלת, אני חושבת. זה היה בסביבות, מה, איזה אפריל 2017 או משהו כזה. עשיתי תואר שני בבצלאל, אני מעצבת תעשייתית, ועשיתי תואר שני בניהול עיצוב. ופרויקט הגמר שלי היה, זאת אומרת, עוד לא ידעתי מה אני הולכת לעשות שם, אבל ידעתי שאני הולכת להתעסק במשהו שקשור לקיימות, ואני מעצבת תעשייתית, אז נמאס לי לייצר מוצרים. מזהרים. כן, הבנתי הבנתי שאני צריכה או לשנות מקצוע לחלוטין, או למצוא את היכולות שלי במקצוע שאני כבר נמצאת בו ולעשות טוב. ואז הבנתי שהנושא של הפרויקט גמר שלי יהיה משהו שקשור לאריזות מתכלות, אריזות יותר ידידותיות לסביבה. ואז אמרתי, טוב, אני צריכה להתחיל לחקור את השטח. המעניין אם יש קבוצת אפס פסולת בישראל. אה, יש! אוי, נורא קטנה. טוב, אני אלך לנהל את הבעלים, את האדמינית שלה, ואז באמת באתי לאירנה הביתה. ועשיתי לה רעיון של איזה שעה וחצי. ומכל הרעיונות שעברתי זה היה הכי ענייני, באמת, השאלות הכי מעניינות. כן, מגניב. את באת מתוך התעשייה. כן. אז יודעת מה לשאול. כן, רציתי להבין מה, א', מה גורם לאנשים להיות אפס פסולת, למה יש אנשים שמצליחים בזה ויש כאלה שפחות, וכמה, עד כמה האנשים מודעים, כי גם האנשים שנחשבים מאוד מאוד מודעים לפעמים נופלים לכל מיני סטיגמות, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, דוגמות. למשל? למשל, דוגמת שקית הנייר החומה. שכאילו זה נראה הכי טבעי והכי זה שקית נייר חומה, אבל גם היא מבזבזת משאבים. זאת אומרת שזה דברים מעניינים, שכאילו דברים שחושבים שהם מתקלים ועוזרים ופתאום... לא, זה מתקלה, אבל דורש לקרוא את עצים והייצור של זה הרבה יותר, דורש יותר משאבים. אני מרגישה שזה בעיקר המקום של הקבוצה. וזה המון אנשים שמחפשים פתרונות טבעיים יותר, אז זה כן, ילכו לנייר או לאחד פעמי המתכלה ולכל מיני דברים כאלה, ולאריזות גדולות יותר, ולא יחשבו כאילו, לא יראו כן את הפסולת שהם מייצרים, ולא יראו שגם את זה אפשר לצמצם, שאפשר לבטל לגמרי את הפסולת, לעבור לדברים שהם רב פעמיים ולא דברים שהם אחד פעמי ומתכלים. והם המון מסתכלים על מה נשאר ולא על כל הדרך ולא על כל מה שקורה עד שהמוצר מגיע אלינו. עם הזמן מבינים ש... אוי, סליחה. והקבוצה כאילו מאוד מראה, כי יש המון אנשים שמגיבים ופותחים את הראש לאנשים אחרים, וזה ממש מדהים לראות את זה כל הזמן. את האמת שזו נקודה חשובה משאלת, כי הרבה פעמים כשאני מדבר עם אנשים, אז הם אומרים לי, אם עכשיו אתה תפסיק להשתמש במוצר הזה, אז אתה תצטרך לי עכשיו לקרות מלא עצים, נגיד, בשביל להשתמש בשקיות החומות, או שתצטרך לבזבז זמן למים. אז כאילו, כל פעם יש כזה, כמו מאזניים, כאילו, או שאתה הולך ככה, או שאתה הולך ככה. האמת היא שיש גם, סליחה, יש גם מוצרים שבאמת אין לנו מושג מה יותר מזהם ממה. זה מגיע עד לרמה של, סתם היה לנו איזה ויכוח כזה מכונן בקבוצה, מה עדיף לשתות מבחינת... חלב פרה בסקית, כן. פלסטיק, או חלב סויה בקרטון. כאילו, ברור שעדיף להכין לבד חלב סויה, אבל... תשובה היא כנראה חלב סויה אמיתי. כן, אבל לפעמים זה באמת מבלבל, ואנחנו מנסים, אנחנו כל הזמן מנסים למצוא את הדבר הכי טוב, הכי מדויק, אבל זה גם עניין של... אין מה לעשות, בסוף זה עניין של נוחות, כמו שמיכל אמרה קודם, אני התחלתי מהדברים שהכי, והאמת היא, זה היה בכלל כאילו אינטרס כלכלי. כאילו הגעתי למסקנה שאני לא רוצה לבזבז כסף על משהו שאני עוד שנייה מסיימת, תוך שנייה אני מסיימת להשתמש בו, וגם, סתם, זה התחיל נראה לי ממרקח שיער. כאילו, אמרתי לעצמי, בוא נע, מרקח שיער, כאילו, יש איזו אקסיומה כזאת שמרקח שיער עושה את השיער יותר רך, וזה לא נכון. זה עושה את השיער יותר רך לאיזה 5 דקות, 10 דקות אחרי המקלחת, לא יודעת, יכול להיות ש... זה דרך אגב מה שצריך, אבל אני לא משתמשת בו, אבל זה עניין של קלות הסירוק, אבל אפשר להתגבר על זה. בדיוק. לא, הבעיה שמרקח מפתח תלות. בדיוק.
ואז כשהבנתי שאנחנו מפתחים תלות לחומר, החומרים הכימיקליים שיש לנו בשמפו, ובמרקח זה אמרתי, מעניין כאילו באיזה עוד תחומים זה ככה, מעניין באיזה עוד תחומים פיתחתי תלות ואני יכולה להשתחרר ממנה וזה. ובאמת, הדברים הכי קלים זה באמת ללכת עם שקיות רב פעמיות ועם כל מה שאמרתם פה, אבל ככל שכאילו זה מין כמו איזה משחק מחשב כזה, ככל שמצליחים לעשות עוד משהו, אז אתה עובר לאיזו דרגה יותר קשה, אז כאילו... אצלי זה היה אחרת. אני חושבת שכמה ש... שהניסיון שלי, כמה שאני יותר שוחה בזה, אני יותר ויותר מוצאת את האיזון שלי. יש בהתחלה, כן, התהליך של אפס פסולת. אתה רואה את כל הסרטונים על כל ההמצאות בחול, על השמפו המוצקים, על הצנצנות זה, ואתה מנסה להכין הכל בבית. עם הזמן אתה מבין ש... לאו דווקא משתלם להכין הכל בבית, לא מבחינה כלכלית, אלא מבחינה אנרגטית, כן, הכיכר לחם שלך, כן, שאתה מבזבז על ה-X אנרגיה, אולי יותר משתלם לקנות במאפייה, כן, ששם מכינים באותה אנרגיה 10 כיכרות לחם. להכין שוקולד בבית, לך תמצא לך קקאו בלי אריזת פלסטיק וכמעט קקאו, אתה מבין? מתחילים להבין שמערכת השיקולים הרבה פעמים הרבה יותר מורכבת. לא תמיד אפשר להגיד בקלות מה יותר גרוע. עכשיו, אמרנו שקית נייר חומה, יש משהו יותר קשה, הפלסטיק הוא השטן. כן. אתה רואה בקצות חול אנשים שמתלהבים מזה שהם הצליחו למצוא צנצנת יוגורט, כזה דבר, בזכוכית. וואו, עצרו הכל. עכשיו, מה זכוכית. מה עם היוגורט שבפנים? כן, עזבי את זה עכשיו. עכשיו אתה לא מתגיד, כן? אוקיי, זכוכית מתמחזרת, אבל היא הרבה יותר כבידה לשינוע, שזה אומר זיהום אוויר, המון המון זיהום אוויר. וזה לא כל כך פופולרי לדבר על זה, כן? אז זה לא כל כך פופולרי לדבר על זה. ואנשים, הבעיה בקהילת אפס פסולת בעולם באופן כללי, זה יש בה 100% התלהבות ובערך 5% ידע. בדיוק. בגלל זה אני משדרת למשוך לחוצה כמה שיותר, אני ממש מחפשת אותם ותופסת אותם ורושמת אותם קצת אנשים שמבינים ב... קומפוסט, אנשים שמבינים בתעשיות השונות, אנשים שיכולים לעשות קצת סדר בבלגן, ויש המון בלגן, הנה קם מישהו ואמר שקומפוסט ביתי זה לא כל כך מגניב כמו שאנחנו נוטים לחשוב. אתה יודע איזה בלגן מתחיל כל פעם שהבחור הזה פותח את הפה שם? עכשיו, ואני מסכן, כאילו, אני... אבל הוא מומחה. הוא מומחה. הוא מומחה, יש לו... הבעיה היא שחמשת עקרונות אפס פסולת כוללים קומפוסט ביניהם. כן, כן. בעיה, עכשיו, אני לא עושה קומפוסט. ואחת הסיבות היא שהוא הצליח לשכנע אותי. אותי הוא לא הצליח לשכנע דרך כלל. ואותי כן, אני דווקא, יש לי קומפוסט, אני משתמש בזה לגינה. אני חושבת שזה נורא תלוי באופציות שמוצאות בפניך. נכון. לי אין גינה, יש לי מרפסת. אני יכולה לקבור את זה כמו חתול איפשהו שם, אבל אני חושבת שאחת המטרות שלנו היא לחתור לקשר עם הרשויות, לחנך את הרשויות, כן, ולגרום לרשויות איכשהו לטפל בזה. מבחינתי, האידיליה זה פחום, טיפול מרוכז בפסולת, ייצור אנרגיה מזה, אם אפשר, כן, כדאי לצמצם צריכה גם של אנרגיה, אבל זה לא אומר שלא צריך לטפל בפסולת הזאת בצורה ריכוזית. אני לא חושבת שבמאה ה-21 בסביבה עירונית קומפוסטים ליד כל דירה יפתור את הבעיה, כמו שאני לא חושבת שזה יפתור את הבעיה להחזיר את החלבן שאנשים דרך אגב בעולם, לא, אולי לא פה, נוטים לחלום על זה. הלוואי שהיה חלב כמו פעם עם בקבוק. מגניב, אתם חושבים כמה זיהום אוויר זה שעכשיו באדם הזה עובר כל יום ועשה לכם... מערכת שיקולים הרבה יותר מורכבת ממה שזה נראה לנו. כן. לכן אני פשוט עכשיו... עצרתי רגע, הפסקתי להכין שוקולד בבית, הפסקתי להיכנס לתסכול בגלל ששם יש ואצלי אין, ואני מנסה למצוא את עצמי בשגרה החדשה. אוקיי, אני מכינה פחות דברים בבית, אבל אני גם צורכת הרבה פחות, כמעט לא קונה אונליין. חבר'ה, זה הכי חשוב, אנחנו מדברים פה על מברשות במבוק, עניינים, עסקיות, שנתיות, מגניב, כאילו, אפילו אנחנו עכשיו מדברים על זה. קודם כל תעצרו, תפסיקו לקנות דברים, תנקו את הבית מדברים מיותרים, גם מצנצנות. אנחנו, אפס פסולת זה לא ליצור פסולת, לא לאגור את זאת שכבר יש לנו, אוקיי? אם זה אומר למסור צנצנות מיותרות לאימוץ או למחזור, עצרו הכל, כן, אני יודעת שמחזור זה לא הפתרון, אבל הוא חיוני. אנחנו שוב, 121, אי אפשר בלי מחזור. אנחנו צריכים לעשות, לייעל את המערכת של המחזור, כן? לא להכניס לה ככישלון, זה לא פתרון, אנחנו צריכים לצמצם, סבבה, צריכים. אבל צריכים גם מחזור.
צריכים הכל. אין פתרון אחד פשוט לכל הבעיות שלנו. בחברה מרובדת. גם המחזור זה לא שהוא כישלון, הוא פשוט... אני רוצה להגיד, סוג של משקרים לנו בפנים. כישלון כאילו מבחינת הגופים שאמורים לעשות את זה, שלא עושים את זה כמו שצריך. זה גם בעיה להגיד שמשקרים לנו בפנים, כי בשביל לשקר, בשביל שיקרו לך, אתה צריך לשאול את השאלות. כן. רוב הציבור לא יודע מה לשאול. נכון. לא, גם אחת הבעיות... לא ידענו ש... לא יודעת, למשל... לא כלום. למשל, רק לפני כמה חודשים, כאילו חודש, גיליתי שמחזור כאילו לא באמת מתמחזר הכל, רק 7% מתמחזר מזה. שזה נתון שאף אחד לא יודע. אפילו במערכת זה לא מדויק. זה לא מדויק? כן, זה קצת יותר מהכיוון של הסרט, אבל חותך מלא דברים. אירנה הייתה על הגל. אני ביקשתי מלא דברים להגיד, את לא נותנת לי, ואני כזאת... הכל בסדר. בער לי. גם אחת הבעיות זה שאנשים כאילו... כן, אם כבר עושים... יש כל כך הרבה בעיות שזה... אנחנו צריכות איזה 3 שעות עכשיו. לא, יש, אין 3 שעות, אין. לא, יש איזה... כן, אחת הבעיות במחזור זה כאילו, המון אנשים אומרים... אני ממחזר, אני סבבה. כן, המון אנשים אומרים, לא, אני בסדר, אני כמוכם, אני גם ממחזר, אין לי פסולת בפח. אני ממחזר, אני ממחזר. אבל מה שלוקחים בחשבון זה קודם כל את כל התהליך שהדברים עוברים כדי להגיע אליך, זה לא משנה מה אתה עושים איתם אחר כך, זה כבר מזהם. מחזור זה תהליך כבר מזהם. וגם כאילו, נניח ניקח בקבוק מים, רק לנקות אותו לפני התהליך מחזור, בקבוק של ליטר מים לוקח לך סביבות ה-7 ליטר מים רק כדי לנקות אותו. 7 ליטר מים, וואו. לבקבוק? לבקבוק, של ליטר. אני לא בטוחה במספר אם זה 7, אבל משהו בסגנון הזה. וכל הגזים שנפלטים לאוויר, שממיסים את זה, ושעוברים את זה, ועוד מפעלים ועוד... אז מחזור בעצם לא פתרון לדברים האלה. מחזור זה תהליך יקר ומזהם. כן. אי אפשר יהיה בלי מחזור. זה כשמשהו כבר הגיע למחזור. המחזור חייב, בסופו של דבר פלסטיק, הבעיה שלי אם לא עם פלסטיק. פלסטיק יכול להיות דבר נהדר במקומות שלו. כשאני הולכת לעשות בדיקת דם ואני רואה את האחות פותחת שקית חד פעמית, ולוקחת משם מזרק חד פעמי, ואחר כך זורקת את זה לפח, אני אומרת לה תודה. כאילו, אני לא אגיד לה, לא, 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 תשתמשי באחד משומש. לא כדאי בדברים כאלה. כן. פעם הרתיחו אותם, עדיין מתו בתהליך. כן. בדיוק, כאילו, יש דברים שאפשר ויש דברים שאי אפשר. צריכים שמור בסכר, מה שנקרא. אבל הבעיה היא בסופו של דבר, כאילו, המטרה היא בסופו של דבר לצמצם צריכה, ועל ידי צמצום צריכה אתה מצמצם פסולת. זה מחשבה שעלתה לי. כן, העניין הוא שתמיר, אתה אגיד שאחרי המחזור, הוא לא, הוא בעצם מי שמממן אותו זה כל החברות המסחריות במשק. אז הם לא יגידו לך לצמצם צריכה. הם יגידו לך למחזר. מצד שני, אני גם מבינה אותם כי אנחנו רוצים שיהיה לנו זרם של מחזור של פלסטיקים ונייר, אז אנחנו כן רוצים, כי אי אפשר, אנחנו לא יודעים עדיין מה יעבוד, וזה באמת, הבעיה הסביבתית היא כל כך מורכבת, שגם אנשים בממשלה לא יודעים להתעסק איתה. עכשיו היה לנו איזה תקרית משרד החקלאות, שמשרד החקלאות רצה לעשות איזושהי יוזמה, זאת אומרת, הוציא איזשהו רעיון ליוזמה, שהוא ישלם, משרד החקלאות ישלם לרשתות השיווק, כדי שיערזו את הפירות והירקות, איזה 6 סוגים של פירות וירקות בפלסטיק, כדי למנוע בזבוז מזון, למנוע אובדן מזון. ואז זה נראה לנו מוזר, ובאמת הנה, אירנה דיברה על זה שיש לנו מומחים בקבוצה, העלינו פוסט, ובאמת רצינו לשאול מה דעתם של המומחים, והגענו למסקנה שזה כאילו, זה לא הגיוני מה שקורה, והסתכלנו גם על מה עמותות סביבתיות בודקות, כאילו ענו בתשובה למשרד החקלאות, ובאמת זה היה משרד החקלאות, לא משרד החוץ הסביבה. ובאמת כאילו היו הרבה עמותות שהלכו נגד זה, והצטרפנו לכולם והגדנו את כל התובנות האלה למסמך, ופנינו למשרד החקלאות כדי שיעצור את היוזמה הזאת, ויש סיכוי שהדבר הזה, כאילו לחשו לי באוזן, יש סיכוי שהדבר הזה יעבוד. אבל העניין הוא שכאילו המערכת הזאת כל כך מורכבת, שבאמת אנשים גם לא מתוך רוע, גם תמיר, אני לא בטוחה שיש שם אנשים רעים או שקרנים לצורך העניין, פשוט תמיר, המטרה שלהם היא שכמה שיותר אנשים ימחזרו. המערכת של המחזור עוד לא עובדת בארץ, אבל הם דוחפים לכיוון של, כן. של מחזור. ואי אפשר לעצור אותם, להגיד להם, רגע, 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 קודם נסדר שיהיו מספיק מתקני מחזור ומספיק מתקני קומפוזיט. אי אפשר. אז חייבים, ומצד שני, כל מסעית, כל פח שיש בו קצת יותר מדי פסולת מעורבבת, הוא לא מגיע
לא מגיע למערכת מחזור, הוא מגיע למטמנה. פתאום איזה תושב רואה את הפח מחזור הזה לא הולך למסעית של הזבל של האריזות, אלא הולך לאיפה שהפחים הירוקים, מצלם, זהו. אין מחזור, כולם משקרים לנו. והתמונה הזאת מסתובבת ברשת עוד הרבה הזמן ועושה גלים. כן, וזה באמת, יש פה בעיית אמון כאילו שצריך, שאני חושבת שאנחנו מנסים כאילו להתמודד איתה גם בקבוצה, אבל זה... קודם כל צריך ללמד... מחזור זה לא השטן. לשאול את השאלות הנכונות. אנשים לא יודעים. נכון. זה לא נכון להגיד שלאנשים לא אכפת, כי גם אלה שאכפת להם, הם חושבים שיודעים. אני, עוד לפני שנה, התפלאתי לדעת שמה, הכוס הזאת, קרטון אחת פעמית, היא לא מתמחזרת? וואלה, יש לו פלסטיק לפנים, אחרת הם באים היו נשפחים לעזאזל, כן? קנה לגבי קרטון חלב. אנשים לא יודעים. אז מה אתם רוצים? גם אנחנו לא יודעים מה קורה לפסולת האורגנית שלנו בבורות ההטמנה. גם לא יודעים מה שקורה. עד שלא ראיתי, חקרתי באפס פסולת וראיתי סרטונים וקראתי מאמרים וכאלה ולמדתי שבפסולת אורגנית בבורות ההטמנה לא, כאילו, במקום להתקמפס היא מתחמצנת, היא מחמיצה ופשוט נשארת שם. כן, מחמיצה, זה תהליך אנאירובי, ואז, אבל המטמנות החדשות, יש בהן צינורות שקולטים את המתאן ומעבירים את המפעלים. מה שקורה בחיריה עכשיו, כאילו, בעצם. גם חיריה וגם בדרום, שכחתי איך קוראים למתאן. המקום הזה חביב, משהו כזה, לא? לא, רמת חובב. רמת חובב, כן. הרי לכם, יש התקדמות, אבל אנחנו לא יודעים על זה. למה אני צריכה להתפלם בכלל לגלות דבר כזה? למה אני מגלה את זה דרך, אני לא יודעת מה. אחרי פרשיית ההריסות הזאת חטף הלם טוטלי. דיברתם בטלפון, לא משנה מי, הם בשוק. על אלפי מיילים, כן? הם לא מסוגלים להתמודד עם זה. אני חושבת אולי זו פעם הראשונה, כנראה, שמיזם שכזה עם השלכות סביבתיות פתאום זוכה לתגובות של ציבור, והם לא יודעים איך להתמודד עם זה. עם המיזם של הסקישלה. אני חושבת שזו סנונית ראשונה. ובשביל זה אנחנו פה. בשביל שאנשים... בדיוק. ילמדו לשאול ולדרוש תשובות. החינוך הסביבתי בארץ הוא מקודד על מחזור, כן? אני לא אשכח איך ביום הולדת של איזושהי ילדה בגן ניגשה אליי איזה אימא שבעלה בקבוצה אמרה, יש לך את הסביבה, את הקבוצה הזאת על מחזור. אני חושבת שבו זה נאמר הכל. כן, איכות הסביבה זה מחזור בארץ. כן. בעיה, כן? מלמדים את הילדים לעשות קולאז'ים מפקקי בקבוקים. זה נורא יפה דרך אגב. כן, אבל אם אני אגלה שילד אחד הלך לחנות וקנה בשביל זה בקבוק, אני ארצח מישהו. אני עוד לא בטוחה שזה לא קורה. מאוד אומני, תראה, לא רוצה טוב. תקשיב. אבל מן הסתם שכאילו, זה נורא תלוי בחינוך. אז מה שאני אומרת, החינוך הסביבתי בארץ הוא בעיקר בעניין מחזור. בזמן האחרון יש קצת התקדמות לקראת קיימות, שיעורי חקלאות, קצת חינוך יער, טיפ עלה. הפחתת צריכה, אין, אפס, אין דבר כזה בכלל. עוד לא. חד פעמי שולט בכיפה. התקשורת הישראלית מכנה את ישראל למעצמת החד פעמי. חבר'ה, אנחנו בבעיה. אני עובדת בסטארט-אפ של 6 איש, הרמת כוסית לכבוד פורים חד פעמי. ואתם נורמלים, דרך אגב כבר לא, כן? כבר מפחדים ממני. אבל זה... אני גם מנסה עכשיו, זה לא עובד. לאט. אני לא עשיתי שום דבר. אני פשוט הייתי שם, אתה מבין. הייתי שם בצורה מאוד מאוד הפגנתית. לא עשיתי כלום. אל תרד על אנשים, זה לא עובד. לא ירד, אבל כאילו מנסה כזה... לעזור להם כזה... גם אל תחנך אותם. זה פשוט לא עובד. אם אין קרקע פוריה, אז זה פשוט הזר שלכם. את כל הזמן אומרת שאנחנו צריכים לחנך את האנשים לצמצם צריכה ולא לפרוט עליה של המוצרים. אבל יש מוצרים שחייבים לקנות. יש מוצרים. ולא רק שחייבים לקנות, כן? למשל, שקית דרך אגב אפשר לתפור, אבל לא כולם יעשו את זה. אבל כוס יפה, שקית יפה. זה עושה חשק. זה עושה לנו חשק. זה עושה המון יחס. אני אוהבת שיש לי את הבקבוק שלי שהוא נראה טוב, ואני בחרתי אותו. קח לי זמן עד שקניתי בקבוק מים, ופשוט הסתובבתי עם צנצנות. למה שלא נהיה אסתטים באמת? עד שמצאתי אחד שהוא גם יפה, וגם גדול מספיק, וגם נוח, וגם כאילו משהו שיחזיק את המים טוב, ולא יישבר לי, וזה, וכדי ש... אני כדי רציתי לדעת שאני יכולה לקנות רק אחד, ואני לא צריך לקנות אחד, ואני לא מרוצה ממנו לקנות עוד אחד וזה. וכנה לגבי כוסות, תמיד עשיתי את המחקר לפני זה, לפני שקניתי את הכוסות שלי שהן...
נרתעים מאוד מחלק מסוים, כאילו מפן מסוים של אפס פסולת, כי יש איזו הרתיעה על בסיס של היגיינה, איזה משהו שקרי לחלוטין של... אנשים שאומרים לי, אני חושבת רק מחד פעמי, זה ציטוט, כי אני גאלת. ניגלת? ניגלת מכוסות סמכים. לא, זה משהו שנתקלתי בו לא מעט. אני מכירה כמה אנשים שיש להם סלידה מאוכל, מכלים שאכלו מהם בעבר. זה מדהים שזה כאילו בערך בעשר שנים האחרונות. זה מחלה. זה שינוי בתפיסה הציבורית בעשר שנים, בערך אפילו פחות. אבל זה מעלה מדרגה. נכנסת בחורה למשרד שלנו. משני כוסות חד פעמים, מלאים מים, אחד לעכשיו, השני לעוד חצי שעה. מדהים. זה סיפור אמיתי. ולמלא את הכוס עוד פעם, אין, אי אפשר, מתייבש לך, מה שנקרא. כאילו, אני לא מבינה את זה. אוקיי. דינה לא. דינה לא. דינה. היא נזק קצת. ולכן, בגלל שיש אנשים כאלה, צריך להציג את הצד האסתטי. בקבוק יפה, כוס יפה. אבל זה לא כיף. להראות שזה גם מגניב בעצם. זה מגניב. אתם יכולים לראות את המקלחת שלי. זה אני ממש נהנית, וברגע ששיניתי את הכל וזה, פתאום הכל כזה אסתטי. יש לי בקבוקים יפים, הכל, ומזכוכית, וצבעוני כזה, ופסטורל. לא זכוכים בבית. זה בשביל ילדים קטנים. כן. זה בעיה. לא, אבל אני פתאום בקבוק מייפל בשביל שמה מוטה ברקחת. אז אני רוצה לסיים שם גם, כאילו. כן, בסוף הספקתי לסדר. אז רציתי גם לדבר איתכן על... אני לפני שבוע ניסיתי לעשות קנייה בסופר, בסטייל של הזירו וויסט, נורא התלהבתי, הבאתי צנצנות, הכל, שקיות, את הפירות אני לוקח בשקיות שכבר... רגע. כן, בסה. פורים. קצר, אז הלכתי לסופר עם שקיות משלי והכל, כדי לא ליצור עוד פסולת, קונה את הירקות כאילו בלי פלסטיקים, ואז פתאום מגיע השלב שאני צריך לקנות תפוחי אדמה. ואז התפוחי אדמה בתפזורת הם פתאום יותר יקרים, מהתפוחי אדמה שהם לא בתפזורת. מה? ואז פתאום אשתי רוצה עכשיו לקנות כל מיני כאלו גבינות במשקל, לא במשקל, בקופסה כאילו של חברות, ועוד כל מיני מוצרי צריכה שהם באים באריזות. עכשיו, מן הסתם, כמו שאמרנו, לא לריב, לא לחנך, אבל כאילו, מה הצעדים שאפשר לעשות בשביל... די ליהנות מהנאות החיים האלה של... כל פעם קצת. תלוי את מי תשאל. כל פעם קצת. זהו, זה תלוי. כן, אני אגיד תותים לצורך העניין. אנחנו קונים תותים. בקופסה, מה לעשות? אני לא. אני חייב בלי תותים, אבל הילדים. אני אריקן פה מתחת לבית, מכיר אותי, אני מגיעה לשם, הוא מוציא את התותים מתוך הקופסה, אני שם אותם בשקית, הוא לוקח את הקופסה ומלא אותה במשהו אחר. כן. אז גם אני... זה כאילו, זה נורא משתנה. אני מצאתי, כאילו... אני מצאתי לי המון פתרונות כאן בסביבה, זה תלוי למה. קודם כל, אני לא נמצאת בסופר, אני לא קונה כמעט שום דבר בסופר. הסופר הוא כן, יש דברים שהם הרבה יותר זולים, יש דברים שהם הרבה יותר יקרים. אם היה לי שוק בסביבה, כשהיה לי שוק קרוב לבית, זה היה הכי מושלם. כי זה גם הירקות, שום דבר לא ארוז, מה שארוז זה כאילו תמיד הם אורזים לבד, אז אתה יכול להוציא מהאריזה ולהביא להם. גם דרך אגב נותנים לך לבחור את הירקות והפירות שהן עוד מעט נרקן, נגיד, עגבניות לרסק עגבניות, בננות לשייקים, כל הדברים האלה. וגם יש שם מלא חנויות של דברים בתפזורת, והם בכיף שוקלים, וכאילו הם הרבה פחות מרובעים, אז זה תמיד הכי כיף. חנויות הקטנות, אז גם לא בשוק. כן, פשוט בשוק זה יוצא הכי זול, ואז בעצם אתה לא עושה שום ויתור בדרך. ואני כאילו פה אין לי שוק, אז יש לי את הירקן שאני מכירה, ואני יודעת פעם בשבוע אני הולכת אליו, והוא אוכל אורגני, אני מוציאה את הטרד מהשקית שלו, שם את זה בתוך שקית בד, מחזירה לו, אני רואה אותו שם טרד חדש בשקית, מחזיר לנוחן, אותו דבר עם החסה. בקיצור, התשובה היא כמו בכל דבר אחר, מה היכולת שלו, כאילו התנאים. כן, תנאים. התנאים ולעשות רגולציה לסביבה שלך, למצוא. כמה רחוק אתה מוכן ללכת? אתה מוכן לוותר על הגבינה שלך? אתה מוכן להביא קופסה מהבית להתפדח בסליחה בבקשה, אתה יכול לשקול את הצנצנת ואז לקזז את המחיר, אתה מוכן? אתה לא מוכן? אבל זה בטח לא הולך להיות... לטבעוני, כאילו. מהיום יש חוקים חדשים בבית, כאילו זה... בסופו של דבר... זה ממש לאט, לאט, לאט ורק איפה שנוח וצריך גם להתרגל, כאילו לחיות עם... להפחית איזה משהו, נגיד עכשיו בלי שקיות בסופר, אחלה. תחיו עם זה חודש, תראו איך אתם מסתדרים עם זה, תראו אם יש לכם רעיונות אחרים, כאילו נגיד צנצנות, אמרת שאתה הולך עם צנצנות, אז אירנה נתנה לי, שקית יפה שלי, כן,
כי באיזשהו שלב מצאתי את עצמי מסתובבת עם טונה של צנצנות, וזה פשוט נהיה קצת יותר מדי כבד, ואז היא אמרה לי, אבל תקחי שקית. אז עכשיו האגוזים שלנו הולכים לשקיות האלה, ואז גם אין בעיה עם לאפס את המשקל, כן. אנחנו פשוט מעלים את השקיות האלה. בעלת העסק תפרה אותן בבקשתי, כן. נדודים, נדודים, נהדרת. אז כן, אז יש שתיים כאלה, טבעונים. ושתיים שפעם היו שקיות לכזה דברים של התינוקות, יופי. כאילו, שבדודה שלי תפרה. אוי, זאת אני אוהב. איריס מיכאל. זאת אני אוהב. כן, אז, אז עכשיו הם שקיות של, של אגוזים. וזה משהו שכאילו, גם לקח לי הרבה זמן, המון זמן. דווקא אני הסתדרתי איתם. לא, ברגע שהבאת לי, אז כן, אבל עד שהגעתי אליהם, כן. אני התחלתי את האפס פסולות שלי עם לתפור את השקיות האלה הבית, מכל מיני תתר לזה. כן. כן, גם אני בהתחלה הייתי תופרת שקיות. אבל אז גילי, לי יותר נח עם צנצנות. כן. זה כבד! לא, אבל הפניות של זוג זה לא פניות של ארבעה ילדים. גם, ואני כל פעם... של ארבעה נפשות. וגם אני עושה את זה, כאילו, גם מבטיחה, אני כל פעם לוקחת איזה שתי צנצנות, ומה לה, סדירה וכאלה. כאילו, או שאני עושה פניה גדולה. אני צריך לכל באמת פה, יחסית קרוב לבית. וגם כאילו, לא גם, מה שהכי חשוב לדעתי בקטע הזה, זה להכיר את הסביבה שלך, ולחקור, ולראות איפה עוד יש, ותמיד פתאום יש איזו חנות תבלינים שלא הכרת, מסתתרת באיזושהי פינה, ויש שם פתאום ליפה וכל מה שאתה צריך. ובחנות אורגנית ליד הבית יש לך מברשות שיניים מבמבוק, ואתה לא צריך להזמין באינטרנט, וזה עולה 20 שקל, זה לא כזה סוף העולם. וגם המקומות שתלך אליהם באופן קבוע יכירו אותך. ואז זה לא יהיה שוב פעם לא נעים לי וזה וזה. אתה מגיע, מכירים אותך, אני אסמד את הכל בצנצנות. הלא נעים לי הזה הוא מאוד משביט. הוא מאוד משביט, הוא עובר מה זה מהר. כן, למרות שנגיד ליד הבית יש לנו חנות פיצוחים, ובהתחלה הגענו בלי. ואז לאט לאט אמרתי כאילו, לא, אני יכולה פשוט לדבר איתו על זה, כאילו. ואז גיליתי שהוא ממש בעניין, ושהרבה חוקים של משרד הבריאות וזה, הם מחייבים אותם לשים את הדברים בתוך קופסאות סגורות לפעמים. אבל כאילו מהשיחת חולין הזאת, היא פתאום אמר, וואלה, אני יכול כאלה שקיות גם למתג את התחנות שלי, וכאילו לתת אותם לאנשים, או שיקנו אותם, ושיפסיקו לבוא עם שקים, יפסיקו לקחת לי שקיות ניילון. גם יש בה, כאילו יש... זה הכל בהדרגתיות צריך להיות. מאוד מאוד בהדרגתיות, ולעשות את מה שכיף. נגיד, לי עכשיו כיף לקחת אוכל שאנחנו עומדים לזרוק, ולהפוך אותו לכל מיני דברים. ולהקפיא. כן, להקפיא. אז כשהבננות נהיות קצת רכות מדי, ואף אחד כבר לא רוצה לאכול אותם, אז חותכים אותם כאילו לחתיכות קטנות, ואני שם אותם במקפיא, ואז כשבא לנו שייק, אז... לחם בננות. לחם בננות, עוגת תפוחים, ואת השאריות של הקליפות אפשר להפוך לחומץ, ואפשר כאילו לנסות להשתמש בדברים עד שאתה ממצא אותם. העניין הזה של באוכל. מקורת הסביבה. היה עכשיו יום צמצום בזבוז כן. מזון של כן, The Natural Step, שיזמו... כמו זה היה, לא? כן. שלשום? היום ה-15. כן, זה ב-12 היה. וזה גם חלק מהסיפור, כאילו, להסתכל על מה שאנחנו קונים. אפילו אל תביא שום דבר רב פעמי, אבל תסתכל על הקנייה שלך ותראה כמה אוכל אתה בסופו של דבר זורק. כן. וגם דיברנו המון על פסולת, דיברנו המון על כמה אנחנו, על מה אנחנו מפרידים, מה אנחנו לא. ברגע שאתה מתחיל להסתכל על מה שיש לך בפח, אתה מפתח מערכת יחסים עם הזבל שלך. אבל זה לגמרי, ככל שאתה מודע יותר לכמה פסולת אתה מייצר, כל מה שצריך זה להסתכל על זה, בדיוק. כבר אתה מצמצם פסולת. נכון. כבר אתה לא תיקח שתי כוסות חד פעמים, אתה תיקח כוס אחת. כן. אם זה נופל לך על הרצפה, אתה תשטוף שנייה כן. ותשתמש שוב, לא תזרוק ישר לפח. סוג של משחק, כאילו אם, לא אצלה, אם הפח שלי של האריזות, כי מה לעשות, אנחנו עדיין משתמשים באריזות, נזרק כל שבועיים ולא כל שלושה שבועות, אז אני כזה, אוי, מה אני יכולה לצמצם פה, מה אני יכולה ל... שאלה משהו, העניין הזה של הכרת הסביבה, כן. זה מעלה לי רעיון מאוד מאוד חשוב שלא דיברנו עליו עכשיו, האתה. לגמרי. האתה. לחקור קצת את הסביבה, כן, מה שנקרא קנייה מרובדת, או לא בכל בסופר, לא הכל היום. זה מה שאני אמרתי מקודם. לאט לאט. כן. זה מה שאמרתי מקודם. לא, לא, כאילו, הפתרון הכי גדול, כאילו הכי טוב שיצא לי זה להתרחק מהסופר. אני קונה שם רק חומץ וממרחים שמגיעים בצנצנות, דברים שאני לא יכולה להשיג בשום מקום אחר. כן. אבל... זה לא הפואנטה בדיוק, כן, ברור, העניין הוא של... לקנות במקומות אחרים. העניין הוא של, אנחנו רגילים לנגישות של הכל, בסופרסל דרך אגב, כן, נכון. אנחנו צריכים לקנות, אז עכשיו הולכים, או אפילו אונליין, קנייה גדולה, כן. אבל אין לי היום את השקית הבד שלי.
מישהו ימות אם אני אקנה את התפוחים הירוקים מחר ולא היום, אוקיי? זאת שיבולת שועל, למחרתיים, כן? להכיר את הסביבה, להאץ את הקצב ולקנות פחות, כן? ובדרך לזרוק פחות. אז בואו נעשה... לא התייחסנו כל כך לשאלה שלך על האריזות, כאילו מה לעשות עם זה של אשתך. אה, זה מה שאמרת אבל. דווקא התייחסנו. כן, התייחסנו. שללכת למקומות, נגיד היא רוצה גבינה, אז לא בסופר לקנות את המחלבת גדי, ללכת ולקנות. לשאול את עצמך אם אתה באמת צריך ועד כמה אתה מוכן לוותר. ותמיד לזכור שכל אחד עושה את הוויתורים שלו ומוכן לוותר על מה שנוח לו יותר ומה שמתאים לו, ובסופו של דבר אנחנו לא צריכים להתקרבן בשביל לשמור על הסביבה. ואם פתאום בא לך לקנות את הגבינה הספציפית הזאת במדף, אז זה בסדר, מותר לנו. מותר לי פעם, מותר לא פעם לספול את עצמך על זה. כן, לקנות קורנפלקס בתוך האריזה הזאת ולקנות קרטון חלב, חלב סויה. איזה פסולת בא עם רגשות אשם. אין מה לעשות. את האמת שאת מעלה פה נקודה חשובה, שגם אם עושים מאמץ וגם אם הוא קטן, עדיין השינוי שלו יהיה גדול. כי אם כל האנשים יסתכלו על מה שהם זורקים, אז השינוי יהיה עצום. כי אנחנו הרבה. זה גם כאילו, אני שמה לב שבתקופה האחרונה נניח קצת, יש דברים מסוימים שקצת ויתרתי עליהם, קצת אכלתי בחוץ ודברים ארוזים, קצת הזמנתי אוכל הביתה, קניתי קורנפלקס וחטיפים וכאלה בתקופה האחרונה, אבל גם כשאני עושה את הדברים האלה עדיין הכמות זבל שאני מייצרת היא הרבה יותר קטנה ממה שהייתי מייצרת לפני, כי אין לי את כל השמפו והמרכך ואת כל האריזות של כל החומרי ניקוי וכל כאילו, כל כך הרבה מצטמצם את דברים כאלה, שאז פתאום ללכת לסופר ולקנות מה שבא לך לאכול, זה בסדר. זה לא תופס לך כל כך הרבה מקום בפח. כן. אגב, חומרי ניקוי. אקונומיקה. כן, זה נקודה. אהובת חייהם של בני ישראל. כן, לגמרי. אם לא שמתי אקונומיקה, הבית שלי לא נקי. כאילו, כל העניין הזה של היגיינה, מסביב להיגיינה, זה מגיע מימים עברו שבהם המערכות של הביוב, של הסניטציה, לא היו מספיק טובות. ואנשים, ואנחנו... אז לכי. אתם תמשיכו ברגעים. יש מה מצב? כי ירגו אותי הרבה. פשוט ירגו אותי. את רוצה להגיד למצלמה שיהיה לנו המשכיות? לא התכוונתי לזה. תחתוך אותי איכשהו באמצע שם. שם לכם זווית. אתה יכול להגיד, טוב, אז תודה רבה וזה, ואז כאילו נמשיך. תגיד תודה רבה וזה. תודה רבה. יאללה. ביי. להתראות. נדבר בצ'אט. אז... אני אחליט זווית גם שיהיה לנו... וגם העניין הזה של חומרי ניקוי, זאת אומרת, לא חייבים להשתמש במכחידי חיידקים בשביל להיות בריאים. זה גם מה שעושה אותנו כל כך חולים. נכון. בסופו של דבר זה שאנחנו, מערכת החיסון שלנו כבר לא יודעת איך להתמודד עם כל כך הרבה חיידקים, כי אנחנו כבר לא נחשפים אליהם. אז נגיד במקום לקנות את כשיגמר הבקבוק הבא של האקונומיקה, אז אפשר להשתמש בחומץ ואפשר להשתמש בסודה לשתייה. ואפשר גם לנקות רק עם מים, זה גם לפעמים עובד, כאילו. וסבון. וסבון. מים וסבון זה אחלה. אני עכשיו ניסיתי להכין חומץ מקליפות תפוזים. ו? זה עבד, פשוט אמרו שאם זה תפוזים לא אורגניים, אז יכול להיות שיש בהם רעל, אז אי אפשר להשתמש בזה לאוכל. לניקיון. רק לניקיון? לניקיון זה נהדר. כן. אוכל, כאילו, אף פעם לא ניסיתי להכין חומץ. אני לא יודעת גם לגבי האם זה לא אורגני, כי אנחנו אוכלים. זאת אומרת, אני אוכלת מה, דברים שהם לא אורגניים, הרעל נמצא שם בכל מקרה, אולי בקליפה יש יותר רעל, לא יודעת. זהו, כי בחומץ שמים את הקליפה, אז בגלל זה אני טעיתי. כן, אבל אם אתה יכול להכין, כאילו, נניח מתפוחים ודברים אחרים, לא רק מתפוזים, מכל מיני פירות, ואז אתה לא יכול להשתמש בקליפה, אלא רק בפירות שכבר לא במצב לאכול אותם. כן, ולקנות עונתי. אבוקדו אין כל השנה, ואם יש אבוקדו בסופר, לא בעונה שלו, אז הוא הגיע לפה ממדינה אחרת כנראה, ואז כל הדרך שהוא עשה עד לפה, אנחנו משלמים על זה. אנחנו משלמים על זה גם בכסף שלנו, וגם הסביבה משלמת על זה. אז נגיד עגבניות גדלות רק אמורות להיות רק בקיץ, אבל מגדלים אותם בחממות, עם פלסטיקים, ועם כל הדברים האלה, ואז יש לנו עגבניות כל השנה. אפשר להתרגל, לא לקנות עגבניות כל השנה, זה בסדר, כאילו, לא חייבים, כי יש איזה, כאילו, כשדיברתי עם אנשים, איזה מה, בלי עגבניה, מאיפה תביא ויטמין C? לא, יש מלא מקורות לויטמין C, לא חייבים ללכת רק על עגבניות, או רק על מלפפונים, או רק על...
ויטמין C בחורף זה מקום, כאילו... יש מלא. תתזים. לימונים, קלמנטינות. כאילו כל ההדרים. כל ההדרים מלאים בויטמין C. אני עשיתי לפני איזה שבועיים בערך קורס ליקוט. וזה פתח לי את העולם, ופתאום כזה יש מלא דברים שנמצאים כזה מתחת לבית, שזה גם כאילו נראה לי יכול לעזור לחובזות וגדילן. כן. וחרדל בכל מקום, כאילו יש מלא דברים כאילו שאפשר... נכון, עירית המון. שזה בעצם הדבר, זאת אומרת, אני חושבת, כאילו זה קצת הארדקור, למיטיבי לכת, אבל באמת אם אתה מצליח לגדל, אפילו אם אין לך גינה, אפשר למצוא שטח פתוח, ציבורי, וביחד עם המועצה, לשתול שם ירקות, פירות, צמחים רב-שנתיים, שיש להם, יש להם ערך תזונתי לבני אדם. זה מה שבאמת עשינו בפרדס חנה. היה גן שרצו לשפץ אותו, ואמרנו, יאללה, בואו נשתול שם כבר דברים שכל השכונה תוכל בסופו של דבר להרוויח מזה, וזה באמת גם מגבש כאילו קהילתית. כי כולם שומרים על הגינה. וגם זה מקרב אנשים שפתאום, שלא היה להם מושג בטבע, ולא היה להם מושג בתזונה וזה, ופתאום שאומרים, אה, ממש מעצמם יותר. ולא כזה, כן, טוב, יאללה, זה נפתור את זה, הנה, יש לכם. כן. אוקיי. באינטרנט או... כן, זה הרבה... תזכרו לדבר חזק. כן. אז מה עוד אתה רוצה לשאול? אני יודע, דיברנו על אקונומיקה. אקונומיקה. אז במקום אקונומיקה אפשר, מה, לא יודעת, במה את משתמשת. אני קצת משתמשת בחומץ, קצת סודה לשתייה. אני משרה קליפות הדרים בחומץ איזה שלושה שבועות, ואז זה נהיה חומר ממש... עכשיו עשיתי את זה. זהו, ממש אינטנס, ממש חזק וזה, אני שם אותו בקבוק ספרי. כן. ויש לי עוד בקבוק ספרי עם מים וסבון ושמן אתרי אצטה. גם לחומץ אני מוסיפה כאילו שמן אתרי לריח ואצטה כי הוא אנטיבקטריאלי. ואלה שני חומרי ניקוי שלי. ואת יכולה לספר איך את מכינה את זה באמת? אם זה לא מתכון צדי. זה ברשת. כן, את החומץ אני פשוט שמה בתוך צנצנת כמה שיותר קליפות עדרים או עדרים רקובים, זה גם בסדר. ואז אני כאילו כמה שנכנס בתוך הצנצנת ואז אני מכסה עד הסוף בחומץ. סינתטי, פשוט סוגרת, שמה את זה במקום מוצל למשך שלושה שבועות, וזה מוכן. צריך לסנן את זה, אני שמה את זה בתוך בקבוק ספרי, שמה כמה טיפות שמן אתרי לריח, כמה טיפות שמן אתרי אצטה, כי הוא אנטיבקטריאלי. וזה ניקיון כאילו, שאני רוצה לחטא דברים, שאני מביאה משהו שהוא לא היה אצלי בבית, או שאני, משהו שהיה ממש מקולקל, או כשאני רוצה לחטא דברים, שלא יש שם חיידקים, או מקלחת, שירותים וכאלה, משתמשת בזה, זה האקונומיקה שלי כביכול, ובשאר הבית כאילו אני מנקה עם מים וסבון בגיל. יש לי גם, כאילו יש לי גם את זה בספרי של מים עם סבון ושמן אתרי, או שאני ממחזרת סבונים, יש כאילו סבון קשה שכבר נהיה קטן מדי ולא כיף להשתמש בו, אני משרה אותו במים ויש לי מי סבון, מנקה עם זה את הרצפה. גם אחרי. כן. אנחנו לצערי עדיין בסבונים נוזליים, נורא קשה לנו להיפרד מהם. לי יש רק בכלים. אני עכשיו גיליתי... כן. כל הזמן. אני גיליתי לא מזמן שסבונים רגילים, כאילו שמוכרים לנו זה בכלל לא סבון, כאילו. זה על סבון. על סבון. נכון. כן. זהו, בגלל זה אני רואה סבון קשה פעם, כשאם אני לא קונה אצל הילה שמכינה לבד ומוכרת לי את זה, כאילו קונה בכל מיני גדולות ואקולוגית בעצמה וטבעונית ומביאה לי את זה בלי אריזה בכלל, אז אני קונה סבון קסטיל של דוקטור ברונר, שהוא כאילו נעשה בצורה מסורתית, והוא ארוז בנייר, אז אני יכולה, זה קל יותר למחזר את זה. כן, כן. אם יכול, אז יש את הסקאלה שם שאתה יכול למצוא איפה הכי נכון לך להיות. כן. איפה אתה יכול להרשות לעצמך מן הסתם. וגם איפה שנוח, לי זה, אני לא מצליחה, ניסיתי באמת את הסבונים הקשים האלה, וזה עושה לי את האור לא נעים, לא נעים לי לצאת מהמקלחת אחרי זה, ו... לא מסתדר, ולילדים שלי זה גם לא מסתדר, ולבעלי זה גם לא מסתדר. ואז כאילו זה בסדר, אז שם אני לא, יש לי עוד דרך, אבל כאילו במקום להלקוט את עצמנו על זה, אז אני חושבת, אוקיי, אני כל, תמיד מחפשת עוד אופציות, ואני אומרת לתמי, טוב, זה היעד, כאילו, זה היעד הבא שלי. הבנתי. כאילו כל הזמן שלב שלב, לא כן. ישר כזה להפסיק הכל. אי אפשר. את האמת שזה חשוב, כי צריך לעשות דברים צעד צעד ולא... חייבים. חייבים. אחרת אתה מתייאש מאוד מהר. כאילו, כי יש כל כך הרבה מה לשנות בהרגלי החיים שלנו, הרגלי תזונה שלנו. זה... כן. אין לזה סוף. יש גם כל כך הרבה דברים שאנחנו עושים כי חינכו אותנו לעשות את זה. כמו, כן. כאילו, לשים שמפו שמבש את השיער, ואז לשים מרכך שכביכול מרכך אותו, אבל שם על השיער שכבה כאילו שלא נותנת לו
לנשום אוויר, ואז הסבון בעצם, השמפו מוריד את כל השכבות מגן, אז חייבים להגן עליו עם הקרמים האלה, שהם בעצם מונים שכבות של אוויר, ואז כאילו, זה מין מעגלים שיוצרים את עצמם, זה כאילו, למה סבון בעצם, סבון טבעי מייבש לנו את האור? כי בסבון לא טבעי מוסיפים כאילו שכבות של, כאילו מוסיפים מיקרופלסטיק, כן. ומיקרופלסטיק וסיליקון, שלמון פעמים שבעצם גורם לאור להיות יותר רך, או לשיער כן. להיות יותר נעים, וזה בעצם חונק לנו את הגוף. או זה שאנחנו לא אמורים להוריד כל הזמן את השכבות מגן הטבעיות של הגוף שלנו, זה בסדר להסתובן באזורים אינטימיים ורק פעם בשבוע לשפשף את כל הגוף. ואז האור שלך נעים, גם אם אתה משתמש בסבון שהוא מוריד לך את כל השומן, שהוא אמיתי באמת, והוא לא על סבון. הבנתי. יש לכם איזה כמה טיפים לתת? לאפס פסולת המתחיל, נקרא לזה? אני חושבת שהכי קל... שקיות בסופר זה הדבר שהכי קל, פשוט להגיע עם רב פעמי, ואחר כך אם עולים ל-level הבא אז להביא בקבוק וכוס מהבית, וכשקונים קפה אז לקנות בכוס הרב פעמי, לבקש לשתות בלי קש, שזה כאילו ה... או להשיג קש ממתכת, זה גם... את האמת שאני מבקש עכשיו, אם אני יוצא למסעדות, אז אני מבקש מהם בלי קש, ואני כזה מרגיש גאווה קטנה כזה. כן, זה... וזה צחיק כמה אנשים כאילו באו אליי ואמרו לי שזה שינה אצלה משהו. עצם זה שישבתי איתם במסעדה, אמרתי, אפשר מים בלי קש? וכאילו, אחר כך כדי, את יודעת שמאז שראיתי אותך, אני לא מזמין, אני מבקש תמיד בלי קש במסעדה וכאלה. ואלון אמר לי שאמרת לו שאסור להשתמש בקשיות, אז מה זה לא בקש קשיות. וכאילו, רק כאילו, זה הדברים הקטנים האלה שבאמת משנים אצל המקום, כאילו, אנשים משהו במוח. כן. לשמור על צנצנות בשביל למלא אותם אחר כך בדברים. כאילו, לעשות שימוש חוזר ב... זה, לכל אחד יש את האזורי נוחות שלו, אני נורא אוהבת לבשל, אז נראה לי טבעי כאילו כל הזמן ללמוד דברים חדשים, איך עושים פי תפוחים משאריות, ואיך כן. עושים חומץ מזה, ואיך עושים לימונים כבושים וזיתים, שזה הלכנו פעם, כאילו השנה ממש לקחנו את זה כמשימה. זה, כי הרבה מאוד, רוב הפסולת כאילו הביתית היא מאוכל, אז ככל שמתחילים לחשוב קצת יותר טוב על... כן. על ככל שמתחיל, שרק שמים את זה במודעות, רק מסתכלים כאילו על רגע, שנייה, מה אני עושה ואיך אני יכול לעשות אחרת, אז... זהו, מה שלי הכי עבד זה פשוט להתבונן בפסולת שאתה מייצר ולראות מה, איפה אתה הכי מייצר הכי הרבה פסולת, ולקחת את זה של איך אני פה מצמצם את זה, איך אני מוצא פתרון לזה. להתחיל מזה, וברגע שאתה מצליח להכניס את זה לחיים שלך, ואתה רואה שזה בסדר, זה לא סוף העולם לשנות שם, לחפש משהו אחר. כאילו איפה אתה שם הכי הרבה מייצר. ואז לאט לאט אתה מנקה עוד מקום ועוד מקום ועוד מקום, ולאט לאט מצמצם. כן. ומי שיש לו ילדים זה אפילו קצת יותר קשה, כי... כן. כי גם אתה לא רוצה להפוך את הילדים שלך ל-weirdos. אתה כן רוצה, כאילו אני כן קונה להם ביצי שוקולד ואני כן... ואז אני מוצאת את עצמי כאילו מייצרת עוד זבל, אבל אז עשיתי עם עצמי איזשהו הסכם, שאם אני... כן, קונה לו את הביצת הפתעה הזאת, אז אני אומרת לו, אתה יודע שכאילו יש שם פלסטיק בפנים, ואנחנו מדברים על מה זה פלסטיק, ואנחנו שואלים מה קורה אחרי שהצעצוע נשבר, ומתחילים לייצר על זה שיח. אז גם אם קניתי, אז נתתי לו את הבסיס הזה שממנו הוא יוכל אחר כך, כשהוא יוכל בכלל להתמודד עם הדבר הזה, כי הילד הכי גדול שלי הוא רק בן 6. אז וזה אותו דבר גם לגבי אנשים בוגרים, כאילו אתה לא יכול להפיל עליהם את כל העולם הזה, בבת אחת ולצפות שהם עכשיו יעשו ברקס וישנו את הזה, את הזווית ראייה. כל פעם קצת ולחקור ולבדוק ולשאול שאלות ולחשוב אחרת, כאילו צריך לצאת מהקופסה לפעמים, אבל כשעושים את זה באזורי נוחות אז זה הרבה יותר קל. וגם לפני שקונים... שנייה, אני אבדוק שזה עדיין נוחי. כן. אוקיי. וגם תמיד לפני שאתה הולך לקנות משהו חדש, לנסות להבין איך אתה משיג את זה, מכין ממה שיש לך בבית, או שואל אנשים מסביב אם יש למישהו, או בקבוצות פייסבוק אזוריות, למישהו יש והוא לא צריך, לחפש אחר כך בחנויות יד שנייה, ופתאום כאילו אתה מגלה שקרוב לבית, או מקום שאתה נוסע עליו באופן קבוע, יש חנות יד שנייה גם למוצרים לבית, ולדברים שהם לא רק בגדים, וזה גם מגניב. כן. וכאילו, לראות קודם כל, לחכות עם לפני, אתה מבין שאתה צריך לקנות משהו? לעצור ולחכות עם זה. לעשות להבין איך אתה מסדר בלי זה, איך אתה משיג את זה משם. כאילו, לא אפשר לרוץ ולקנות, כן. כאילו, את המברשת שירותים מעץ, כן. עם שערות חזיר, ואת ה... כאילו... כן. וגם, כאילו, תמיכה של החבר'ה מסביבך היא מאוד חשובה. אז לדוגמה, לנו בשכונה,
יש קבוצה של השכונה שהיא מאוד פעילה, ואנשים מוסרים כל מיני דברים שהם לא צריכים, ככה יש לנו שטיח, שני שטיחים קיבלנו בקבוצה הזאת, ושולחנות, ולפעמים אני אומרת לעצמי, שנייה, כמו שאמרת, כאילו, אני, רגע, אולי אני יכולה להשיג, כאילו, אולי מישהו אחר לא צריך, כי אנשים זורקים כל כך הרבה דברים, וריהוט, וזה. בגדים, אני לא חושבת, אני לא זוכרת מתי קניתי בגדים, אנחנו כאילו כל הזמן מחליפות בין חברות וקונה יד שנייה, זה כזה, זה אם אני רוצה לפנק את עצמי ממש, אז אצלי אפילו קשיות שלי, כאילו קניתי קשית אחת, והייתי כאילו מתחילת הדרך, ויש לי איזה 8-9 קשיות, ואחת מהן מצאתי בה מישהו שכח במקום שעבדתי בו. 8-9 קשיות? וואו, זה קשה. ואחת כאילו סבא של חברה שלי נפטר, והיה לו את הקשיות האלה מפעם עם ה... כפית בסוף, כן. ופשוט באה ושמרה כמה לעצמה, אמרה לי נקחי, אני יודעת שאת אוהבת קשיות רב פעמיות. קחי, יאללה. עכשיו נתת לי פלשבק, יש לי קשיות שהייתי קטן, של הקופיקו, יש אותו בסוף, כאילו, כן. והם לא משתמשים בזה בכלל. וזה קשית רב פעמית. כן. ולפעמים גם אם עושים חיפוש טוב בארונות, אז אפשר לפעמים למצוא דברים שיש לנו בבית ונורא רצינו לקנות, כי רצינו משהו חדש, אבל יש לנו גרסה קצת אחרת של מה שזה, ואפשר להשתמש בה. כן. במושב שאני גר בו, אז כל הזמן זורקים, וכל פעם שאני רואה משהו, אז אני אוסף את זה. ומישהו זרק, לא היה לי מה לעשות עם זה, אז לא אספתי את זה, זרק 4 כיסאות של קולנוע. וואו, מדהים. כאילו, זה אחלה רעיון לפתוח קבוצה כזאת, ואז אנשים באמת, כי בטוח מישהו יכול לנצל את זה. כן, בפרסחה לפרקורי, כאילו קבוצת מתנות לכל האזור. כן. כן, וככל שזה גם יותר מקומי, ככה זה עובד יותר טוב. כי נגיד, יש אצלנו שרשור באפס פסולת, אבל בדרך כלל אתה רואה שמי שמפרסם רוצה כאילו לקחת רק מהאזור שלו, זה גם הרבה יותר אקולוגי. כן. כשאתה יכול להגיע לבן אדם ברגל. אז צריך שאנשים יתחילו לייצר את הקבוצות האלה. ברוב המקומות הן כבר קיימות גם הקבוצה של הבניין, הקבוצה של השכונה, הקבוצה של הזה. זה פשוט... סתם, נגיד הייתה איזה מישהי בגן של הילד שלי שרצתה למסור בגדים, שלחה לי אס-אמס כזה, את אולי רוצה בגדים? לא נעים לי לשאול אותך. זה היה כאילו, הרגיש לי כאילו זה כזה אני, כאילו... תרומה או משהו כן, כזה, כן. של, שהיא לא תעליב אותי, אני כזה, ברור שכן, תביא לי, וגם תפרסמי בקבוצה של הגן, את תראי איך בשנייה, והיא באמת פרסמה בקבוצה של הגן, ואנשים רצו לקחת. אז אנחנו צריכים כאילו גם להשתחרר קצת מהעניין הזה של... שזה רק לעניים, כשלא קונים משהו זה רק לעניים. אבל היום יש המון רגולציה של החלפת בגדים, בעיקר אצל אמהות עם ילדים, כן, כי ילדים כן. כל הזמן גדלים, כן. והם לובשים את הבגדים למעט ממש, כן. לממש מעט זמן. נכון, אבל עדיין זה לא המיינסטרים, וזה צריך להגיע לשם. כאילו, אני לא מבינה את זה, כאילו אנשים קונים... תינוקות. כן, תינוק מחליף בגדים כל חודש בערך. אתה לא יכול, כאילו, לקנות סטים שלמים, זה גם צריך איזה 14 חליפות, כי מחליפים יותר, מתלכלך יותר. אי אפשר, זה... האמת שעכשיו אשתי בהיריון, אז אנחנו לוקחים את הכל מהאחים, כאילו מהבני דודים וכאלה. הכי טוב, הכי טוב. וחיתולים רב פעמים, אני לא הצלחתי. אני מצעיר שאני אנסה. אמרנו שבהתחלה כאילו ננסה כזה בטפטופים להכניס את זה, ואחותי אמרה לי, אחותי עכשיו גם ילדה, והיא אמרה שאם אתה מחזיק עם זה חודשיים, אני גם אנסה. וואי, איזה אסגר מגניב למשפחה. אני אנסה לעשות את זה. הבנתי שיש כל מיני פתרונות. יש כזה נייר כזה ששמים על החיתול. יש כל מיני סוגים של פתרונות. ואז זורקים את הנייר לפח. לא הפח, לאסלה, כאילו. זה כאילו יורד עם המים, משהו כזה. חשוד. גם אסלה זה לא פתרון אידיאלי. כן, חשוד, כי גם אומרים שיש מגבונים שמתקלים לשירות. זה לא מגבון, זה כאילו כמו נייר טואלט, הם אמרו. בניית הולדת אני שמה בקומפוסט. כן? כן, אני לא יודעת, צריך לבדוק את זה, אבל כן, באמת יש מוצרים שמתחזים ופתאום אתה מגלה שזה סתם גרין ווש, כמו מגבונים מתכלים. לירקק משהו, להפוך אותו לירוק למרות שהוא לא באמת. הבנתי. וזה מחלה של הרבה חברות גדולות שרוצות לחסות את ה... שכאילו מצד אחד המברשות במבוק, אבל מצד שני קורטים יער של במבוק בשביל זה וכאלה. במבוק פחות בעייתי. במבוק זה חומר... ספציפית, במבוק הוא ממש לא, אבל נניח הכוסות והכלי במבוק שמוכרים לנו, שהם ממש טובים, כביכול הם אקולוגיים וטבעיים, זה פשוט במבוק שתכנו אותו, שמו אותו עם מלא מלא דבק ופלסטיק, ומצקו אותו לתוך... יש יצרנים שעושים את זה עם דבקים טובים, עם ביינדר, כאילו צריך איזה משהו שיחזיק את הסיבי במבוק האלה אחד עם השני. אז זה חייב להכניס, כאילו,
אז זה נורא. הפכנו את התהליך כבר ליותר זה, זה לא רק במבוק, זה יש בזה אותו, זה, אבל יש גם כאלה שהם יחסית טובים, אבל בעניין הוא שאתה בתור צרכן לא יכול לדעת, לא יכול לדעת מאיפה זה הגיע אליך לפה לארץ וכמה זה. אבל במבוק דרך אגב זה כאילו, הוא גדל ממש מהר והוא נחשב לחומר מאוד ירוק בגלל שנורא קל לחדש אותו, הוא מתחדש מאוד מהר. הוא צומח במהירות היסטרית. כן, ולאיזה סנטימטר ביום או משהו כזה. יותר אפילו, אני ראיתי את זה דרך. כן, יש סוגים. אם אתה מסתכל עליו מספיק זמן לפעמים אתה יכול לראות אותו. כן, רציני. בוא נעשה אולי איזה סיכום כזה? קדימה. מה היה משהו שאת רציתי למה? את רוצה? אני ננסה לזכר שנייה עם מה זה, אם זה מספיק חשוב. כן, הזכרתי. הקלתי אותה בכל מקרה? מעולה. כן. גם יש דברים שאנחנו עדיין רוצים לקנות חדשים, עדיין צריכים לקנות אותם חדשים. ובמקומות האלה, אני כן הייתי בוחרת לקנות משהו שהוא איכותי ומחומרים יחסית ידידותיים לסביבה. ומשהו שיחזיק לי מעמד להרבה שנים, ויהיה חזק נניח נעליים טובות, להשקיע בהם את ה-800 שקל לנעליים. אני יודעת שעכשיו 6 שנים, יש לי נעלי טיולים, ואני בשקט עם זה, או לקנות מעיל ב-700 שקל, אבל 8 שנים הוא שירת אותי נאמנה, וזה כאילו מחזיר את עצמו בסופו של דבר, ברגע שאתה קונה משהו שהוא הרבה יותר איכותי וחזק. Buy for a lifetime, יש טרנד כזה. ולייפטיים פרודקטס, וכאילו זה משהו שלא מייצרים, כאילו החולצות, אנחנו יכולים לקנות חולצות במחירים כל כך זולים של 5 ו-10 שקלים לפעמים לחולצה חדשה, בגלל שמישהו שילם על זה. כאילו צריך גם לחשוב על זה, ובכלל על כל הסיפור של תעשיית האופנה, שהוא גם כאילו אחת התעשיות המזהמות. אז איפה שאתה יכול, א', לקנות יד שנייה, וזה גם אם... כן. זה מקומות, זה מגיע גם בקטע של לקנות קומקום עכשיו, תקנה אחד שסופר זול כזה, שאתה מוצא... ב-80 שקלים, הוא יתקלקל לך. ב-80 שקלים יתקלקל לך אחרי שנה, או לקנות אחד עכשיו ולהשקיע בו, והחזיק לך כמה שנים טובות, ואתה... גם מדיח, גם מכונת כביסה, גם... בכל דבר שכדיש. כל צריכה, כל דבר שאתה רוצה לקנות עכשיו חדש, זה נקודה שאפשר לחשוב עליו. ולתקן. יש גם היום כאילו מלא בתי קפה תיקונים כאלה שצצים ברחבי הארץ. כן, בכפר סבא יש. יש אחד בכפר סבא ונראה לי גם בתל אביב, ופתאום גם הסנדלריות המקומיות מקבלות קצת יותר התייחסות, וזה כזה, אני מניחה שזאת מגמה שתעלה בשנים הקרובות, ובאמת אפשר, כאילו אפשר לתקן נעל עם הצוליה שלה קצת, אפילו בבית, כאילו להדביק קצת עם דבק וזה. לפעמים זה עובד, והעניין הזה של כאילו הרצון הזה כל הזמן לקנות חדש, צריך לפעמים כאילו לנשום רגע ו... להגיד, טוב, אני יכולה עדיין להסתדר עם מה שיש לי, או להחליף, או למצוא יד שנייה, וכל מה שדיברנו עליו עכשיו. זאת אומרת שאני חושב שזה אחת הבעיות, כזה. כי זה כיף, כי זה כיף חדש. ברור, אבל כאילו... נגיד אם משהו יתקלקל... בדיוק את מה שאתה רוצה, בדיוק בצורה שאתה רוצה, ואתה יכול לבחור, ואף אחד לא לבד, לא נמתח בכלל. מה אתה הולך ליישם מחר? מה אני הולך ליישם מחר? קודם כל אני צריך לערוך את זה. מה שאני הולך ליישם מחר... זה את מה שאמרת, שזה לבוא בתהליכים, לא עכשיו לבוא ולהשליט סדר על כל העולם ולהגיד מה אתה עושה ומה אתה עושה ומה אתה עושה ולהתבאס מזה שאנשים לא מקבלים את המסר, כי אני עושה את התהליך ואני מיישם אותו על עצמי ואני עדיין רואה את האנשים מסביבי לא מתייחסים לזה. כן. אז אני לא עכשיו ארדוף אחריהם, אני אתחיל איתי. אני אעשה את מה שטוב לי, ואז לאט לאט, אני מאמין שזה יחלחל, וגם הם יראו את הדרך שלי, ויראו שאפשר לעשות את זה בדרך נורמלית. בסוף זה מה שהכי עובד. כן. כאילו, תהיה שינוי שאתה רוצה לראות בעולם, ואנשים רואים את זה, וברגע שאתה עושה את זה מתוך אהבה, מתוך רצון, מתוך קבלה, ומקבל כל מי שסביבך, אתה מעורר השראה אצל אנשים אחרים, והם רוצים גם. תודה רבה. זה אחלה משפט, סיום. יאה. זה מה שאני למדתי בכל התהליך הזה, זה השיעור הכי חשוב בחיים שלי. כן. כי עשיתי כאילו את הכי, את הכי מעט שאני יכולה בחיים שלי. כן. לא אומרת לאף אחד, לא משנה, ולא מפגינה, ולא עושה פוסטים, ולא עושה עצמי בקטן שלי, וכאילו כל הזמן אנשים באים ושואלים אותי וזה, ומספרים לי, מיכל, קניתי את זה ככה, וקניתי את זה ככה, וקיבלתי את זה, ועשיתי, ולא לקחתי כוס חד פעמית, וזה. וכאילו פתאום פונים אליי מידיעות אחרונות, שואלים אותי שאלות, באים אליי הביתה, כאילו, אני אגיד, אוקיי, אני אגיד מה שיש לי, כאילו, אתה עושה כל כך מעט, ואנשים רוצים לשמוע, כי זה משהו שהוא טוב, זה מתוך כוונה טובה. כשאתה לא מטיף, אז אנשים רוצים לשמוע את מה שיש לך להגיד לגמרי. כן. תודה רבה לכן. יהיה. תודה לך. בהצלחה. מלא בהצלחה. לכולנו.